שלום, כאן פרופסור דני שכטמן. המעבדה שלי דורשת ריצוף מחדש. המרצפות הישנות מרובעות וקטנות והן משעממות בעיניי. רציתי להיעזר בכם כדי לתכנן דוגמת ריצוף חדשה ומעניינת. הריצוף ייעשה במרכז הרחבה לצדדים, קודם ינחו המרצפות במרכז, צמוד אליהן המרצפות האחרות, וכך נתקדם כלפי חוץ. צריך להצמיד את המרצפות זו לזו, ואסור שיהיו רווחי, באחרת הרצפה לא תהיה בטיחותית. תוכלו לעזור לי לחשוב על דוגמת ריצוף מקורית, המורכבת מצורות החוזרות על עצמן. אפשר גם להשתמש בכמה צורות שונות של מרצפות שמחוברות יחדיו. שילחו לי את הדוגמאות היפות שיצרתם, ואנחנו נראה כמה מהן במפגש. ואיך זה קשור לכבישים? חכו ותגלו.